שמי שרה שמיר, כמו שכתוב לכם. אני אומרת לה, גרי, למה לובשים לחתונה? אמא, עשרה, לשים שנקן כאלה כסה. ושנקן עוד לא הזכירו להבין שאחרי כל נערה מתבגרת מן הפרובינציה, מסתרחת אחריה, אמא, לא דאגו לכיסא. איך אני שמח לראות אותך? גם אני שמח לראות אותך. נכון. J'ai dodo, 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 j'